ברשות חכם בוזגלו וברשותכם נדבר, לא נאריך מדי. ביקשו ממני לדבר קצת על המצב, כי רוצים לערוך איזה סרטון, כך שזה ירוץ חזק בארץ, אז יהיה לכם בזה זכות. הסרטון שדיברתי על הישמעאלים לפני 10 שנים, היה לזה איזה 2 מיליון צפיות רק בשבוע של המלחמה. אין מקום שלא שמו אותו מאות פעמים. למה? פתאום כולם ראו אותה, האמת מתפוצצת בפנים. אז באמת, אנחנו נמצאים באחד התקופות, אחד התקופות הכי קשות שהיו בתולדותינו. עכשיו, אין כאן הגזמה. תכף אנחנו נראה לאיזה תקופה אנחנו נכנסים. הקדוש ברוך הוא, בשנים האחרונות, הוא דואג לשבור לנו את כל הדמיונות, דמיון אחרי דמיון. כל הדברים שבטחנו בהם, אחד אחרי השני, מתנפצים לנגד עינינו. כל חלום שהיה לנו, מתנפץ לנגד עינינו. אמריקה הגדולה והעשירה, לא נשאר ממנה גרוש. שלטון, ממשלה, אי אפשר להרכיב יותר ממשלה, אין יותר על מי לסמוך. הצבא, צבא חזק, מתקדם, הייטק, מימונים, כל מיני דברים הכי מתקדמים שיש, לא יכולים כבר 20 שנה להכריע ארגון טרור. עושים בנו שמות, זו האמת. אנחנו, חלק מאיתנו, תמימים ונאיבים, מאמינים שמספרים לנו הפוליטיקאים. הכינו בהם קשות, השמדנו אותם, בלבולי מוח. הם 20 שנה עושים מאיתנו צחוק, ואנחנו בסוף מתחננים להפסקת אש. זו האמת. האמת הכואבת היא שאנחנו מפסידים בכל המישורים. אם זה מחיזבאללה, ואם זה מחמאס, ואם זה בעולם, ואם זה בדיפלומטיה. כל העולם קם עלינו. בנביא ישעיה, כבר לפני 2600 שנה, הוא דיבר על הימים האלה. הוא אומר, שמעו אנשי הלצון המושלים בירושלים, לצון, ליצנים. הוא כבר קרא למושלים שיהיו היום ליצנים. מה אמר להם? שמנו כזב מחסנו. אתם חיים בשקר, חיים בדמיונות, בכזבים. ומה כתוב שם? שלומכם, אונקולו, שלומכם אם קתולה לא יתקיים. השלום שאתם רוצים לעשות עם המחבלים, קתולה זה מחבלים, לא יתקיים. זה לפני 2600 שנה, הוא דיבר על הימים האלה, שישלטו בנו ליצנים, כמו שאנחנו אומרים כל יום בסליחות, שני וחמישי, מה אומרים? עבדים משלו בנו פורקן מידם. אנשים שלא יודעים לקרוא עברית שולטים היום בממשלה. לא יודעים לקרוא שורה ברשי. מעולם לא פתחו דף ברמב״ם. בחיים שלהם לא החזיקו גמרא ביד. עמי ארצות גמורים שולטים בנו, מחליטים אם יהיה לנו ישיבות, אם יפתחו בתקנה, הכל הם מחליטים. וזה הקדוש ברוך הוא עשה כדי להראות לנו, אין לך על מי לסמוך אלא על אבינו שבשמיים. הגמרא, מסכת סוטה, היא מביאה את הגמרא המפורסמת שמביאה את כל הסימנים שיהיו לפני ביאת משיח. ואחד הסימנים שמה, כתוב שמה, שיראה חטא ימאסו. זאת אומרת, החרדים ימאסו בעיני העם. אלה שחרדים לעשות עבירות, תלמידי ישיבות וכאלו, ימאסו. מה זה דבר מאוס? כמו שעכשיו מוציא אדם את הנזלת שלו ואתה נגעל, בא לך להקיק כשאתה רואה כזה דבר, זה נקרא ימאסו. דבר מאוס. דבר שאין לו ריח טוב, דבר שנראה מגיל, זה נקרא מאוס. יראה חטא, ימאסו. רואים חרדי, הוא מאוס בעיניהם. לא מכירים מי זה, כבר הם גיבשו דעתם, יש להם את כל הדעות השליליות עליו. ולא רק זה, על הרבנים כתוב חוכמת סופרים תשרח. חוכמה של התלמידי חכמים האמיתיים תהיה סירחון בעיני השמאלנים האלה הערב רב. והיא כתוב כבר בזוהר שבסוף הימים, באחרית הימים, ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. מה זה נקרא ישלטו? בוא נראה. חצי מהכנסת שמאל, לפיד, עכשיו ליברמן היא השמאל גם, העבודה, מרץ, בעצם חצי... גם בנט.
בנט גם עכשיו דבק בהם גם. בקיצור, יש פה איזה 60 מנדטים של שונאי ישראל. פשוט שונאי ישראל. מוכנים שהמדינה תרד לטמיון מכל מיני אינטרסים אישיים. יש 14 מחבלים שונאי ישראל, חברי חמאס. זה שהם לא מוצרים כחברי חמאס, אותי, עליי הם לא עובדים. אני כבר לפני כבר 15 שנה, אני אמרתי שאין הבדל בין ערבי ישראל לערבי החמאס, אין שום הבדל, מי שחושב שיש הבדל הוא מדומיין. עכשיו כולם ראו שלצערנו הרב צדקתי, הלוואי שהייתי טועה, הלוואי שאפשר היה לחיות איתם, אבל הם, יש להם רק משימה אחת לישמעאל. זה היום שהקדוש ברוך הוא הביא את ישמעאל לעולם, זה אך ורק לצער אותנו. מי שחושב שאפשר לעשות איתם אי פעם שלום אמיתי והשלום הזה יחזיק, הוא חי בשיא הדמיונות שיש. בגלל שכתוב, אוי לו לישראל על היום שבו נימול ישמעאל. ככה כתוב בזוהר. סתכלו ברדק. שביום שישמעאל הסכים לעשות ברית מילה, הוא קיבל זכות לשבת בארץ. כשם שהברית מילה שלו היא לא מושלמת, כי כתוב מל ולא פרה, כאילו לא מל, לעשות ברית מילה בלי פריה, זה לא שווה, זה חצי עבודה. אז כבר אמרו לך בזוהר, שהברית הזאת היא לא מושלמת, יש בה דפקט. כמו שהיא לא מושלמת, אז היא גם לא תחזיק לנצח. שיבוא המשיח, אז תתפטר מהם. אבל עד אז, הם יצערו אותך בכל דור ודור. ולא רק זה, למה נקרא שמו ישמעאל? שמרוב שיצער את ישראל, אז יצעקו לקדוש ברוך הוא, ואז ישמעאל. כבר בשם שלהם, אתה מבין למה הם נבראו. עד כדי כך שחזל דיברו בלשון גוזמה, שיש כמה דברים שהקדוש ברוך הוא מתחרט על זה שהוא ברא אותם. כמובן שזה לא כפשוטו, שלא נהפך לכופרים חס וחלילה. כי הקדוש ברוך הוא יודע טוב טוב מה הוא עושה, ואין אצלו טעויות. אבל אחד הדברים שהוא מתחרט שעשה כביכול, זה על ישמעאל, על אלה. כמה רע הם עושים בעולם. לא רק לנו, לכל העולם. אבל הם מוכנים לתת כל דבר שהוא כדי להרוג אחד מאיתנו. אני כבר אמרתי כמה פעמים, אם תשאל לך, אותנו, מי שונא יהודים יותר, הנאצים או הערבים? מה אתם אומרים? אז אתם תגידו, תשמע, מי הרג יותר יהודים לאורך ההיסטוריה? הנאצים הרגו הרבה יותר מהערבים, אין על זה ויכוח. מה שהערבים הרגו, לא יודע אם זה אפילו אחוז ממה שהנאצים הרגו עד היום. אז מה אתה אומר? אז איזה שאלה אתה שואל? מילא היה, הם היו קרובים במספרים, אז אפשר היה להתווכח, אבל מה שייך? הנאצים זה היה דבר שלא נתפס בשכל, מה, שרפו ילדים קטנים, תינוקות. אז מה הראיה שלי שהערבים שונאים יהודים יותר מהנאצים? מה הראיה שלי? פשוט מאוד, אם אתה תבוא לנאצי ותגיד לו, אני נותן לך עכשיו לשרוף בלחיצת כפתור 100,000 יהודים. ככה, אתה לוחץ, 100,000 עולים באש. בתנאי אחד. שחותכים לך את היד. נעשה לך ניתוח, נוריד לך את יד ימין או שמאל, תבחר. תישאר עם יד אחת. כל החיים תהיה בלי יד אחת. ובלחיצת כפתור שורפים 100,000 יהודים. אם תבוא לנאצי ותגיד לו כזה דבר, יגיד, אתה לא מוריד לי שערה מהראש. ודאי שאתה לא מוריד לי אצבע וכל שכן לא את כל היד. אבל 100,000 יהודים יישארו בחיים. יישארו, אין מה לעשות. אבל אני לא מוריד את היד מהגוף שלי. אתה בא לאחמד, חבר החמאס, אתה אומר לו, אחמד, בלחיצת כפתור אתה שורף 100,000 יהודים, אבל צריכים להוריד לך את היד. הוא אומר, טיפש, מטופש, למה אתה כזה נדיב? אני מוכן בשביל יהודי אחד, לא רק שתוריד לי את היד, תהרוג אותי ואת עשרת בניי. כולנו נלך מסביבו ונתפוצץ עליו. אמת או לא? אמת לאמיתה. אחד מהם, תראו מה הם עושים בטרמפיאדות. הוא בא דורס איזה חייל שתיים, ויש שם חיילים בצד עם נשק, הוא יודע שירססו אותו. הוא יודע שזה מוות ודאי, שלהרוג אחד או שניים, הוא מוכן למות. בן אדם צעיר, בן 25, 30, אין לו בעיה, עכשיו יראו בו, יכניסו בו, יבטאו, לא מפריע לו, העיקר הרג יהודי. זה לא היה אצל הנאצים כזה דבר. אף נאצי לא מוכן להתאבד שלהרוג יהודים. אף נאצי לא היה מוכן לראות ביהודי ביודעין שיראו בו עכשיו איזה צרור כדורים. זאת אומרת, אתה רואה שזה אויב שלא היה כדוגמתו בהיסטוריה, ולכן גלות ישמעאל, שזו הגלות החמישית והאחרונה, היא הקשה מכולם.
לא רק זה גם, דוד המלך כבר רמז עליהם בתהילים שהאויב הזה יהיה כדבורים. מה המיוחד באויב שהוא דבורה? שדבורה עוקצת היא מתה. דבורה מוכנה להתנקם בך זה שהפרעת לה או הזזת אותה, היא עוקצת אותך והיא מתה. זה בדיוק מה שהם עושים. מוכנים לעקוץ אותך במחיר של למות ואין להם בעיה. עכשיו, כיוון שהם מגיל אפס הם עוברים שטיפת מוח מסיבית, מה שמלמדים ילדים מגיל אפס עד גיל שש, זה הטבע שלהם לכל החיים. תזכרו, מגיל אפס עד גיל שש, אם לימדת את הילדים שלך תורה, עירת שמיים, דרך ארץ, להתלבש כמו בן אדם, צניעות, כבוד חכמים, כל מה שצריך ללמד ילד, הרווחת ילד לתפארת. ואם נתת לו לראות פופאי, ונשחק משחקים וכל מיני שטויות שיש היום, יוצא לך ילד ליצן. ואחר כך, אל תבוא לפקוט לרבנים, הוא עושה לי ככה, והוא עשה לי ככה, והוא לא לומד, והוא ברח, והוא ישן בפארק, והוא לוקח... כל זה מגיל 0 עד גיל 6. חינכת את הילד כמו בן אדם, הוא יוצא עץ ישר. הוא גודל עקום, לא ישרת אותו בהתחלה, הוא כבר עווה עכשיו, אי אפשר ליישר אותו. שהוא שתיל, אפשר ליישר. שהוא כבר עווה, אי אפשר ליישר, גודל עקום. מה שגודל עקום, נשאר עקום כל החיים. צריכים לדעת את זה, רבותיי. אז עכשיו, הם האלה, המחבלים האלה, מגיל אפס יש להם חלום אחד. כל יום בבתי ספר הם שרים וצועקים, מלבישים אותם בדגלים, הם דורכים על הדגל של המדינה, נותנים להם רובים, וכל הצעקות והשירים שלהם זה להיות שהיד, לרצוח יהודים. אין מה לעשות, אתה לא יכול לעשות שום דבר נגד זה. רגע שהוא כבר הגיע לגיל מסוים, זה המהות שלו. זה כל הטבע שלו. כמו אדם שיש אדם אוהב לאכול, אי אפשר לעצור אותו. כמה שתתחנן, דיאטות, אף פעם לא עובד. אדם שמכור לסיגריות, אי אפשר לעצור אותו. לא משנה, הרופא אומר, נשאר לך עוד חודש לחיות, או בבית חולים, סלח לי, יש לך סיגריה, אין מה לעשות. זה הרגל קשה לשנות. והם, כיוון שגידלו אותם ככה בכל העולם כמעט, חוץ מכמה מדינות כמו דובאי, ששם קצת הם יותר מתקדמים, אבל כמעט בכל המדינות ככה מחנכים אותם, ולכן אתה לא יכול לעשות שום דבר איתם. לא הסכמים, לא שותפויות, הכל דמיונות. מה עושים עכשיו? אנחנו מצבנו כרגע כמו אדם לא עלינו שקיבל סרטן וגרורות התפשטו לו בכל הגוף. זה המצב כרגע בארץ. המדינה זה הגוף, בחיפה יש לך גרורות, באקו יש לך גרורות, ביפו יש לך גרורות, לוד ורמלה מלא גרורות ועוד כמה יישובים, ירושלים יש לך גרורות. אתה לא יכול לעשות שום דבר. אתם יודעים, אני לא צריך לספר לכם, לא צריך להיות רופא כדי לדעת שאם הגרורות כבר השפשטו לשישה, שבעה איברים, הבן אדם גמור. מה אנחנו? במצב כסיסה. הם משתנתים עלינו, הם מתרבים, אין להם שום פחד מכלום, הם מחזיקים נשקים כמעט כולם, הם לא צריכים רישיונות, הם לא משלמים כמעט מיסים בכלל, אף אחד לא מתעסק איתם, הם בונים איך שרוצים, הם מרחיבים, פוחדים אפילו לבוא לדבר איתם. עושים מה שרוצים, והדבר הכי גרוע שהם עושים, מי יודע מה הוא? שעל זה צריכים לשבת ולפקוט 100 שנה רצוף. בדיוק. מטנפים אלפי בנות שלנו כל חודש. אלפים, ואיך הם מתרברבים. יש איזה סטודנט אחד באוניברסיטת אריאל, בחור מבריק, באמת, וואלה, זכיתי להחזיר אותו בתשובה, מוח יש לו וראש בריא וישר. כתב לי השבוע אימייל, לא ישנתי, כל הלילה, והייתי כל כך עייף לפני שקראתי את האימייל הזה. בקושי פתחתי את העיניים, אבל אחרי שקראתי את האימייל הזה, כאילו אתם מכירים את האנדרנלין, איך פתאום התעוררתי כמו אריה בכלוב נהייתי. הוא כותב לי שבאוניברסיטה יש הרבה מחבלים הרי. אין לך מה לעשות, הם בכל אוניברסיטה היום. המדינה משלמת על כל אחד מהם 104,000 שקל כדי שיהיה סטודנט. בחור ישיבת המאיים מוציאים לו בשביל 160 דולר לחודש. ואלה נותנים להם 104,000 שקל, ואף אחד לא פוצה פה. למה? כי השמאל משתף איתם פעולה. הוא אויב יותר גדול מהם. יש לנו שני סוגי אויבים, הערב רב והם. ואלה חברו עלינו, כמו שכתוב בזוהר, בדיוק ככה יהיה. צאצאי הערב רב עם ישמעאל ביחד, בדיוק כמו שכתוב. אומר לי, שמו אותי, חילקו אותנו לזוגות. עם מי שמו אותו? עם ערבי.
והוא אומר לו, הוא אמר לערבי, וואלה, אתה שחקן אתה, כי הערבי הזה היה ככה, תחמן כזה. הוא אומר לו, כן, אז הוא מתחיל לספר לו מה הוא עושה ליהודיות, איך הוא מתעלל בהם, ואיך הוא מבזה אותם, ואיך הם מטומטמות, ואיך הם נופלות לו ביד, ויש לו רשימה של עשרות מהם, וזה, איך הלב לא יישבר. וזה פסוק בתורה, בניך ובנותיך נתונים לעם אחר, כתוב, היית משוגע ממראה עיניך, ככה כתוב. אתה לא יכול לעשות שום דבר, צוחקים לך בפנים. יש ארגונים בארץ שהם כביכול מוציאים משם את הבנות האלה, כן? כמה הם כבר מצליחים להוציא? פה אחת, שם שתיים. זה מדובר על עשרות אלפים, זה לא... הוא אומר, אחרי שאתה כבר מחלץ אותה, מרוב שאנשים האלה הם עבודות, הם מצליחים לשכנע אותם לחזור חזרה לכפר. כבר שמו אותם בדירת מסתור, הצילו אותם הכל, אחרי איזה חודש, פתאום איפה היא? עזרה לכפר. זה לא נתפס מה שקורה פה היום. המדינה עוזרת להם, הבג"ץ זה חבר שלהם. הבג"ץ זה יותר גרוע מהחמאס, והרבה יותר גרוע. וזה מה שהיום רואים, רבותיי. כתוב בחז"ל שאחד הסיבות שיש חורבן בארץ זה דיינים, נוכלים, רמאים, מושחתים, וזה מה שיש היום. תסתכל איזה שופטים יש לך. אחד מהם שונא ישראל ברמות שלא היה דוגמתו. כתוב, גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. אין ולא היה מעולם לעם ישראל אויב יותר גדול מהבגץ. צריכים לדעת האמת. מעולם לא היה אויב שגרם נזק יותר לאומה היהודית יותר מהם. אפילו היוונים לא הצליחו לעשות מה שהם עשו לנו ב-40 שנה האחרונות. הם הרסו את המדינה מהיסוד, הם הרסו את מערכת החינוך, הם הרסו את השלטון, הם הרסו את כל הדברים שעל היהודים, הם עשו בכוח שהמדינה הזאת תהפך למדינה של גויים, בכוח. מדינת כל אזרחיה, והיהודים כבר אין להם כוח במדינה, כלום. ראית בעצמך שאין להם כוח. ולא רק זה, שאלתם את עצמכם למה משטרת לוד אוספת נשקים מיהודים שיש להם רישיון ואותם משתוללים ויורים באנשים ברחובות לא אספו מהם נשק אחד? שאלתם את עצמכם למה? הם באו גם ירו על משטרת לוד חלק מהם, שרפו שם את המשטרה. הם לא אספו מהם נשק אחד. למי הם הלכו לאסוף? מיהודים שיש להם נשקים ברישיון להגנה עצמית. מה קרה פה? חשבתי לעצמי, מה הולך פה? מה, גם השוטרים נהיו שמאלנים? מאלה הפוליטיקאים, כתוב, שלטו בארץ צאצאי הרבה, אבל גם במשטרה? שולטים השמאלנים גם על המשטרה? מאלה על הצבא הם השתלטו, כל הרמטכ"לים שמאלנים. אבל לפחות אולי בצבא נשארו שוטרים עמך, לא? אין שוטרים ימנים? מה, רק שמאלנים שולטים היום במדינה? מה מתברר? ימנים או לא, זה לא משנה. בלוד ורמלה יש עשרות משפחות פשע. שמיילים, והם מעסיקים את השוטרים במשכורת. נותנים להם משכורות שמנות, והם לא יכולים לצייץ. מילה אחת הם ילשינו עליהם, הם גמורים. הם משחדים אותם כדי שיסגרו את העיניים לכל העסקאות סמים שלהם, לרכוש גנוב, לכל הבנייה שלהם. אף אחד לא מדבר איתם. המשטרה בכיס שלהם, כמו במקסיקו. חשבתי פעם שזה רק במדינות כמו מקסיקו, מצרים, הודו, ששם, למשל, אני הייתי פעם באיזה מדינה, ששם היהודים מאוד עשירים. מדינה לא גדולה, אבל קהילה יהודית חזקה מאוד. אמרתי לזה שירח אותי, ראיתי שאבא שלו כזה קליבר, אמרתי לו, אם אבא שלך חבר של כל הנשיאים וכל אלה, למה הוא לא נהיה נשיא בעצמו? אז הוא התחיל לצחוק. הוא אומר, בשביל מה? הנשיא עובד בשביל אבא שלי. מה שאבא שלי אומר לו, הוא עושה. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, היה פה איזה ישראלי אחד שתפסו אותו על סחר בסמים, קיבל 20 שנה מאסר. אבא שלי התקשר לנשיא, אני רוצה עוד שעה אותו במטוס חזרה לישראל. תוך חצי שעה שחררו אותו. והוא חזר לארץ. אז בשביל מה אבא שלי צריך להיות נשיא? לא צריך את זה. הנשיא, הבנתם? אז חשבתי שזה במדינות עולם שלישי. שם קונים אנשים בכסף. מי חלם שאצלנו בלב המדינה גם כן יש את הדברים האלה? זאת אומרת, אתה כבר לא יכול לסמוך על המשטרה שתבוא להציל אותך, כי הוא פוחד שהוא לא ילשין עליו השכן. מה, אתה בא נגדי? מה, אתה עוזר לו? אני נותן לך משכורת כבר 5 שנים.
פוחד, הוא עכשיו מחזיק אותו, זה הכל סחיטה. זה מה שקורה לנו בתוך הארץ, רבותיי. אז בואו רגע נחשוב שנייה. מה נשאר? מה נשאר אז? ממשלה אי אפשר לעשות. ערב רב השתלטו על המדינה. בג"ץ שונא ישראל. במשטרה אתה רואה מה קורה. בצבא כל הרמטכ"לים שמאלנים. הצבא מסכנים, החיילים מאוד מנסים. מאוד מנסים. אבל מה נעשה שהקדוש ברוך הוא כתוב, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. אם הרמטכ"ל האמיתי, שזה הקדוש ברוך הוא לא רוצה, לא יעזור לנו, חיילים יתאמנו מהיום ועד מחר. פוחדים להיכנס לשם, רק זורקים פצצות מהאוויר. פוחדים להכניס לשם חיילים, כי יהודים יהיו מאות הרוגים. פוחדים להפציץ אותם שהם לא ימותו. כי אם פתאום ימותו לך במכה 50, כל העולם קם עליך, סנקציות, סוגרים לך תקציבים, מאיימים עליך. אתם יודעים שהיום, United States Mail לא שולחים משלוחים לישראל? אין משלוחים לישראל. מאמריקה, לך לפוסט אופיס, אין משלוחים לישראל. למה? חשבתי לעצמי, אולי הם פחדו בגלל שבשדה תעופה ירו קצת רקטות, אבל אמרתי, טוב, זה היה לכמה שעות. שדה התעופה פתוח עכשיו, מה קרה? הראה לי השיפינג גיא שלי, הודעה שהם שמו, ישראל זה מדינה שלא שולחים אליה משלוחים, בגלל מה? לא תאמינו. לפני שאני אומר לכם את התשובה, תלחצו רגע פוז. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם משהו אחר. איזה מדינה בעולם נעשה לנס הכי גדול בהיסטוריה נגד המגפה של הקורונה? ישראל. כל המדינות אוכלות חצץ. ישראל הביאו צ'יק צ'ק חיסונים, תוך חודשיים שלושה חיסנו את כולם, ירד לאפס. אף אחד לא מת, אף אחד ברוך השם, הכל פתוח, אין מסכות. המדינה הכי בטוחה מבחינת קורונה בעולם זה ישראל. ישראל וניו זילנד. הכי בטוחות. אין קורונה, אין מתים, אין, כמעט ואין נדבקים, 20 ביום, 11 ביום, כלום. מה כתוב באתר של United States Post Office? ישראל אי אפשר לשלוח לשם משלוחים בגלל COVID-19. היום ראיתי את זה. הבנתם מה זה סנקציות של העולם? העולם יכול לחנוק אותך. חונקים אותך מפה, חונקים אותך משם, באום, זה. אתה לא יכול, פתאום ישראל לא יוכלו לטוס, פתאום אתה לא תוכל לבוא, פתאום לא תוכל לצאת. כל זה הקדוש ברוך הוא עושה לנו. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הכל נהיה בדברו, כולל זה. אם יהיה משלוחים, אם לא יהיה, אם נעלה על מטוס, אם לא נעלה. שואלים אותי אנשים בימים אלה לעלות לארץ או לא. שאלה הכי קשה שיש בחיים. איפה יותר גרוע? פה בארץ, אני לא יודע. פה מתקיפים אותנו, הפגנות, ברוקלין, זה פרעות, מרביצים ליהודים בכל אמריקה. פחד פחדים. תוקפים פה בתי כנסת, זה, עוברים. לך תדע מה יתחילו לעשות פה. בארץ כבר ראית מה קורה. הקדוש ברוך הוא עשה מציאות כזאת שאי אפשר לברוח ממנו. מה, אתה רוצה לברוח ממני? לא יהיה לך מקום אחד בעולם שתוכל לברוח אליו. לא תוכל לברוח למדינה ההיא ולא להתחבא שם ולא בונקר, כלום. לא תוכל לברוח לאף מקום. יש כאלה עכשיו בורחים לפלורידה. חושבים שבפלורידה יהיה להם נחמה. אחד רצה לברוח לפלורידה בגלל שאין שם סטייט טקס. הוא אדם עשיר. זה היה טעות חייו. למה? יש חוק בפלורידה, מי שקונה בית בלי משכנתה, מיד מדווחים עליו ל-IRS שהוא חשוד בהלבנת כספים. תלבשו עליו מיד. אם אתם מתכננים לעבור לפלורידה, עדיף כבר לעבור לעולם הבא מאשר לפלורידה. זה יותר גרוע מסדום שם. הלכת לשם, גזרת על הילדים שלך, על הנשמות שלהם, גזר דין מוות. אבל אם כבר עשית את השטות הזאת, תדאג לקנות שם הבית במשכנתה. אם תקנה בית במעל מיליון דולר בפלורידה ותשלם עליו במזומן, גמר לך את החיים. נגמר החיים. אם בניו יורק תשלם במכה אחת את המשכנתה של הבית שלך, גמרת לעצמך את החיים. מיד קוראים לך לחקירה. עכשיו כבר הם עומדים להעביר חוקים שאנשים שיקנו בנטלי, פרארי, מכוניות כאלה, מיד נכנסים לרשימה של חשודים.
גומרים עליך מכל הכיוונים. נגמרו ימי ההפקרות של אמריקה. בארץ אתה לא יכול לנשום, פה אתה לא יכול לנשום, באירופה בכלל אי אפשר לנשום, קנדה, הכל גמור. הקדוש ברוך הוא מביא אותנו לשורה הסופית. אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. כל הנבואות הקשות שכתובות בתנ״ך מתחילות ברגעים אלה. מתחילות ברגעים אלה. אתה רואה שמשתתים לך על הארץ, כתוב שישמעאל ישלטו בארץ 9 חודשים. לפני 2-3 אנשים היו כועסים עליי. למה אתה לא, אתה כל הזמן אומר, לא, שואלים אותך לעלות לארץ, לעלות לארץ, למה אתה לא אומר לעלות לארץ? אמריקאים שאלו לארץ, כותבים לי אימיילים קשים, תתבייש לך, מה זה? אני אומר לה, מי אמר לכם שכל כל היהודים חייבים לעלות לארץ? מי אמר לכם שבארץ יהיה בטוח? מי אמר לכם את זה? בנביאים כתוב ששם הם מרחץ דמים הכי גדול, תסתכלו בזכריה, אנשים יברחו למדבריות, כתוב. למה? הולכים לחכם ושואלים. יש לך ילדים, לומדים בישיבות, יש לך פרנסה, אין לך פרנסה, לאן תעבור? מתייעצים עם חכם. אין כזה דבר הלכה גורפת לכולם. אם חס ושלום יתחילו ללכת פה ולשרוף מקומות ולראות ביהודים, אז ודאי שצריכים לברוח, כן? אבל כל עוד זה לא קרה, מי אמר לך שזה טוב? רבותיי, לפני שבאמת אני נכנס לעניין אחר, לסיכום, צריכים לדעת, מה שאני אמרתי לכם זה לא הגזמה. מבטיח לכם, האויב הכי גדול בתולדות עם ישראל זה הבג"ץ. הם העבירו עד היום אלפי חוקים, כולם כמעט מבלי יוצא מן הכלל נגד השם. מצד התועבה, נישואי גאים, נישואים אזרחיים, זכויות לישמעאלים, חוסר זכויות לחרדים, כל מיני דברים שלא נתפסים. להזיז את הגדר, לפתוח פרצות בגדר, שהמחבלים יוכלו להכות בנו, חמץ בבתי חולים בפסח, הכל נגד הדת. השבוע הם העבירו חוק, לא יודע אם אתם ערים, כבר, איך אומרים, הקדישו את השאה. כבר, אין להם כבר גם בושה גם. המדינה מפוררת, המדינה מנסה להשתקם אחרי שנה וחצי של גיהנום. מה הם מעבירים חוק? שהם יכולים עכשיו, הם משתלטים על הכנסת, על חוקי היסוד, מה שנקרא קונסטיטושן, הכל בידם. אנחנו נחליט הכל. זאת אומרת, אין שום ערך לכנסת. אין ערך לראש הממשלה, אין ערך לשרים, אין ערך אין, לא משנה למי תצביע, זה כבר לא משנה. אנחנו השתלטנו באופן רשמי על המדינה. אנחנו נחליט מה יהיה, מה לא יהיה, זה לא משנה לנו מה תעביר חוק כזה, אנחנו מחר מבטלים. אבל לא רק חוקים חדשים, חוקים מקום המדינה הם יכולים לשנות עכשיו. חוקי יסוד. בקיצור, השתלטו לך למדינה, מאפיה של שמאלנים, שונאי השם ושונאי ישראל. לא בחרו בהם, רוב העם שונא אותם. גם כולם מאפיונרים אחד עוזר את השני, השתלטו לנו למדינה. עכשיו אני שואל אתכם, תגידו לי, מי הם בכלל? אני לא מבין. כלום. בתוך יומיים אפשר להתפטר מהם. כל מה שצריך, להביא מיליון חרדים ודתיים מסביב לבניין התמה שלהם, לעמוד שם עם לפידים שבוע ימים עם גמרות, לשבת על הכביש, שם מיליון צעקות שמה ישראל מהבוקר עד הלילה. מיליון, לא 100,000, לא 50,000. ישימו עליך מה, הכל. אתה לא נשבר, אתה יושב שם מיליון אנשים, הם לא יכולים לבוא עם האוטו. אין, סגור המקום הזה שבוע. עד שהם ירגישו שהדבר הכי בטוח להם זה לברוח מהארץ. שכבר הם ירגישו שלא בטוח להם להסתובב ברחוב. לא, אני לא קורא לאלימות. אתה יודע, תגיד מילה לאלימות, תוך שנייה יבוא, ישלחו לך פה עוד לכאן את השבק. יש השבק כבר. אי אפשר לדבר היום, ראיתם זה, סגרו להם את הדפים. בן גביר ובנצי גופשטיין. בן גביר לאשתו סגרו. וגופשטיין. כבר סוגרים לך את הפיות, לטראמפ סגרו את הפה, השמאלנים, אז מה אתה מדבר עלינו? לטראמפ, זאת אומרת, ילדים שמאלנים חסרי שכל, השתלטו על איזה פלטפורמה באינטרנט, עשו מאות מיליונים והשתלטו על העולם. וכולם אחד אחד ערב רב, גם כן של פייסבוק ואלה של גוגל, כולם ערב רב, ערב, כמו שהזוהר אמר, שהם השתלטו על כל העולם. תראו דברים שקורים היום. ילדים שמתחתנים בנישואי תערובת, שונאי ישראל, שמאלנים. היום שלחו לי סרט שאחד עמד באוניברסיטה ואמר לכל הסטודנטים, אני מהחמאס, אנחנו אוספים כסף כדי שנוכל להשמיד את מדינת ישראל.
לא היה סטודנט אחד שאמר לו, תתבייש לך, מה זה, מה זאת אומרת? כולם, really good, great, great. Would you donate? Of course. אמריקאים. כולם, תראו, אתם לא תאמינו, תראו את הסרט, בנים, בנות, כולם שונאי ישראל, פה באמריקה. זאת אומרת, זה מה שכתוב, עם לבדד ישכון, ובגויים לא התחשב. מה זה ובגויים לא התחשב? איך מפרשים את הפסוק הזה? שאנחנו לא נחשבים כלום בעיני הגויים, או שאנחנו לא מתחשבים בגויים, שאנחנו מצפצפים עליהם, שיגידו מה שרוצים, שינבחו עד מחר, אנחנו יש לנו את הקדוש ברוך הוא. מה זה עם לבדד ישכון ובגויים לא התחשב? מי לא התחשב בעיני מי? אנחנו לא נתחשב בגויים או הגויים לא התחשבו בנו? האמת זה שניהם נכון. הלוואי שהיינו מקיימים את החלק שלנו בפסוק. שאנחנו נצפצף עליהם, שינבחו עד מחר, אין לנו את אבינו שבשמיים ונגמר הסיפור. אנחנו רועדים מהם. ראש ממשלה רועד מהם, כולם רועדים מהם. אין לך מה לעשות. אמריקאים מחליטים, שיחת טלפון אחד, הפסקה תשע אחרי שעתיים. אין לך כלום, אתה לא יכול לעשות שום דבר. כל זה רע, אבל זה גם טוב. שהגיעו לארץ לפני 750 שנה, הרמב"ן ותלמידיו, ראו את החורבן, הארץ, ביצות, שממה, חורבן נוראי. כולם היו בדיכאון. תראה מה זה חרון אף על הארץ. כשברוך הוא זוהם על הארץ, כבר יותר מאלף שנה לא גדל כאן עץ. אמר להם הרמב"ן, כמה שרע לראות את מה שרואים, זה מראה שהתורה אמת. שכתוב, ושממו עליה אויביכם. האויבים שלכם לא יצליחו לגדל כאן שום דבר, הארץ היא שייכת רק לכם. ברגע שהם יגורו פה, לא יגדל כאן עץ אחד. הערבים שהיו שם, כל הפלחים שגרו שם, חיו עם הביצות והמלריה, לא הצליחו מטה אחת לנטוע. כלום! לא היה שם כלום. באו רומאים, באו אוטומנים, באו אנגלים, כל מי שבא לארץ, לא היה שם כלום, שממה. רק היהודים חזרו לארץ, גן עדן עלי אדמות. הכל פרח. ומה קרה אחרי זה? התחלנו להפסיד את הכל. בפרשה בשבת קראנו דבר שלא כל כך שמים אליו לב. בתחילת הפרשה כתוב, ואיש את קודשיו לא יהיו. מה הפירוש הפסוק הזה? האדם עכשיו הביא איזה קורבן לבית המקדש. ברגע שהכהן קיבל את זה, זהו, זה כבר לא שלך. עשית את שלך. מרגע זה והלאה, זה לא בבעלותך יותר. זה כבר לקודש, לכהן. מה זה לא יהיו? מה, לא יהיו? הם היו לי עד שהבאתי אותם לכהן. עכשיו שנתתי לכהן, זה כבר הקדש, נגמר הסיפור. מה זה ואיש את קודשיו לא יהיו? מה מלמד הפסוק הזה? יסוד חשוב בחיים. כל מה שאתה חושב בחיים שהוא שלך, הוא לא שלך. וכל מה שאתה חושב שהוא לא שלך, הוא שלך. אתן לכם דוגמה. אדם עכשיו עוגר, סידי, תוכניות חיסכון, קונה מניות, קונה נדלן. זה שלא? לא בטוח. יקומו פה משוגעים אנטישמיים, יעבירו כמה חוקים כמו בגרמניה ובלוב, או בפרס, וגונבים ליהודים ברגע את כל הרכוש. אין לך מה לעשות, אתה לא יכול לגעת בזה. אז זאת אומרת, כל עוד שפתאום ה-FBI יכול לבוא עליך, או ה-IRS, או כל מיני כאלה, ברגע אחד אני יכול לאבד את הכל, בשנייה. וכבר היו אנשים עם חליפות של $1,000, ועניבות של $100 בתומכי שבס, ב-2008. בעיניים ראיתי את זה. אחד שמנהל את התומכי שבס, אומר לי, אם תראה איזה אנשים, איזה מכוניות באים לקחת ארגזים לשבת, לא תאמין, מה קרה? נדלן קרס, 2008, נשארו בלי כלום. אין להם פרוטה, יש להם בגדים יקרים, יש להם אוטו יקר, יש להם בית יקר עם הרבה הוצאות, אין שום הכנסה, הכל הלך, הכל נמחק. נשארו עם משכנתאות, עשו בנקרפסי, נגמר, ברגע אחד איבדו את הכל. עכשיו, יש אנשים, יש להם עשרות בניינים במנהטן. אברך אצלנו בכולל יותר עשיר מהם. לפני שנה, כל אחד מהם היה שווה 100, 200, 300, 500 מיליון דולר. היום הם במינוס של מיליונים. מה קרה? פשוט מאוד. באה קורונה, כולם הפסיקו לשלם רנט, יש להם בניינים, 500 דיירים, 700 דיירים, אף אחד לא משלם רנט, אין הכנסות. כולם הפסיקו לשלם.
חודש, חודשיים, שלושה, אלפים, לא משלמים רנט. הם בינתיים יש להם הוצאות אדירות על הבניינים. התחילו הפרעות, השחורים התחילו לשרוף, זה כולם התחילו לברוח ממנהטן. יש חברה למסעיות יואל, מכירים אותם? להזכיר מסעית לצאת ממנהטן $800 לשבוע. אם אתה נגיד עובר לקולורדו, לטקסס, $800 לשבוע. להביא מחוץ לניו יורק מסעית, להזכיר נגיד מקולורדו לבוא לניו יורק, כמה עולה מסעית? $10 לשבוע. בחינם, כך, רק בו כך, כך, תעשה לנו טובה בו כך. רק תוריד לנו את המסעית בניו יורק, שנוכל להזכיר את זה. כי אין לנו איך להחזיר את המסעיות. כי אף אחד לא עובר למנהטן. כולם עוזבים את מנהטן. כל החלבים, כל הפרסים, כל אלה שיש להם בניינים במנהטן, ירד להם ב-40%. יש לי חבר סורי אחד, הבניין שלו לפני שנתיים הציעו לו סכום אדיר. עכשיו אפילו חצי לא מציעים לו. תוך שנה ירד לו חצי מהבניין. זה מה שקרה. עכשיו תבינו, האנשים האלה לא כל הבניין שלהם. יש לו פה 20%, פה יש לו 15%, פה 30%, השאר זה מורגג'. כל מה שהיה לו בבניין, 10 מיליון פה, 5 מיליון, כל הליקווידיישן שלו, הכל נמחק. אין לו אגורה היום על שמו. כלום, הכל, הכל לא שלו. כשאתה מסתכל עליו עם השעון של $40,000 שלו, אתה חושב, וואו, איזה עשיר. אברך בכולל, שמקבל בקושי מאות דולרים לחודש, יש לו כרגע יותר לשמו מאשר המסכן הזה. זה המציאות. ברגע אחד הכל הלך. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, מה שנתת להקדש, שלך לנצח. לא יהיו. זה כבר שלך forever. אין לך מה לדאוג. כמו שכתוב, קחו לי תרומה, מה זה קחו? תנו לי. אין לך מה לדאוג. מה שנתת, נתת לעני, נתת לישיבה, נתת לדיסקים להחזיר אנשים בתשובה, נתת ספרים שאנשים התקרבו להשם. כל מה שעשית בהקדש, שהשם אוהב, שלך לנצח. אי אפשר לקחת אותך לעולם, זו תוכנית חיסכון סגורה, אין שם FBI, אין שם עיקולים, אין כלום. זה כבר שלך לנצח. בואו ניתן לכם כמה דוגמאות על מה אנחנו מדברים, לא נשאר לנו עוד הרבה זמן, אבל כמה דברים נקבל ככה להבין. ראינו בשבועות במגילת רות, דוגמה מובהקת לנתינה שאינה לקיחה. בואו נראה. חז"ל אומרים ברות רבה ב', ככה כתוב, מגילה זו, מגילת רות, אין בה לא טומאה ולא טהרה, לא איסור ולא היתר, למה נכתבה? מה יש במגילה הזאת? מה עכשיו, המגילה באה לספר לנו סיפורים שהיו בהיסטוריה? אם ככה תעשה מיליון מגילות. יש כל כך הרבה סיפורים יפים. מה זה פה, סיפורים לילדים? מה התכלית של המגילה הזאת? אומרים לך חז"ל, אלא ללמדך שכר טוב לגומלי חסדים. המגילה הזאת נכתבה עבור מטרה אחת. להראות לך בעיניים כמה מרוויח מישהו שעושה חסד לשם שמיים. תכף תתעלפו פה ממה שאני הולך להראות לכם. תחזיקו ראש. גומלת החסדים הראשונה במגילה מי היא? רות. מה הסיפור של המגילה? סיפור תמוע כזה לא שמעתם. מנהיג הקהילה, נשיא בתי הכנסת, יושב ראש הארגון היהודי העולמי, אלי מלך, האיש הכי עשיר בארץ, מחליט לקחת את הילדים שלו ואשתו ולעזוב את הארץ. למה? יש רעב בארץ. אין ביזנס, אין לקוחות, אין אוכל. כל רגע מי שדופק לו בדלת, אלי מלך, כבוד הרב, תן משהו לאכול. תביא משהו, תעזור, אתה יש לך כסף, תעזור, תעזור, תעזור. מה הוא אומר להם? רבותיי, מה זה, אני עכשיו צריך לממן את כל העם? בואו נקום ונעבור. לאן נעבור? ללס וגאס. למואב. אחד המקומות המקוללים שהשם שונא. לא יבוא עמוני ומואבי בכלל השם. עם שהקדוש ברוך הוא הצעיר עליו בתורה שהוא שונא את העם הזה שהם כפויי טובה. למי הוא, איפה הוא הולך לגור? בעזה. הולך לגור בעזה. איך אתה הולך לגור שם? לוקח את שני הבנים שלו, לא עוברים כמה שנים, מה קרה להם?
התבוללות. זה לא מהיום ההתבוללות. מחלון וקיליון מתחתנים עם שתי גויות. אחת רות, השנייה אורפה. מה השם עושה? הורג אותו. עכשיו, מי זה האלימלך הזה? דוד של בועז. בועז הוא הרב הראשי, ראש הסנהדרין, וזה דוד שלו, הגביר, שאומר לו, תישאר איתי פה בארץ, תעזור לי לעשות חסד, לעזור לעניים, לעזור ללומדי התורה. עזוב, עזוב, זה יותר מדי בשבילי. תן לי להציל את הממון שלי ולהבריח אותו לחול. ברח לחול. מה השם העניש אותו? בחייו, שני בניו, תפסו נוכריות, התחתנו עם גויות. מה השם עשה לו? הרג אותו. מה קרה לכסף שלו? לא נשאר מנו זכר, הכל נמחק. הוא מת, נעמי נשארה אלמנה. יש לה עכשיו שתי בנים, שניהם מתו. שימו לב איזה מחיר היא שילמה. בעלה מת, כל הכסף הלך, ושני הבנים שלה מתו. ומה יש לה? שני גויות עכשיו. היא תקועה עם שתי גויות, שהם אפילו לא, הדוטרין לא שלה, הם לא קלות שלה. אין חתונה בין יהודים לגויים. אז היא תקועה עכשיו עם שתי גויות. היא רוצה לעלות לארץ, לא נשאר לה פה כלום, מה היא תעשה בחול? אין לה משפחה, אין לה כלום. הם אומרות לה, אנחנו נבוא איתך. לא, לא, מה יש לכם? תשארו פה, תתחתנו. לא, לא, אנחנו באות איתך. לא, לא, טוב, שכנע את אורפה, הסתובבה עליך. התחתנה עם איזה גוי, כתוב בחזל איזה 1,000 איש באו עליה, לא יודע איזה מדרש קצת תמוע, לא הצלחתי להבין אותו. מי יצא ממנה מאותו לילה? גוליאת. גוליאת הפלישתי מחרף מערכות ישראל, מקלל את הקדוש ברוך הוא הנבל הזה עם אח שמו. גוליאת הפלישתי, ענק. רות אומרת, איפה שתלכי אני הולכת, אלוקייך אלוקיי, אני איתך באש ובמה, אני לא אזכיר אותך, סבתא. אני לא עוזבת אותך. אני לא נותן לך ללכת לבד. מה עכשיו תלכי על חמור לארץ, לבד, בלילה, במדבריות? אני באה לשמור עלייך. דווקא בה, גומלת חסדים. מגיעה עכשיו לארץ, אין מה לאכול. אומרת לה, נעמי, לכי תמציא לנו קצת חיטים, תביא. הלכה לשדה, רואה אנשים קוצרים, ככה עם המגל. הלכה, כתפה כמה שיבולים. פתאום קולט אותה בועז. לא לשכוח, זה הרב הראשי. מה מצחן בעיניו? לא, בועז היה איש זקן ישיש. ישיש. לא עכשיו איזה צעיר הולך לשידוכים. אתמול הכין את השידוך פרופייל שלו. הוא כבר ישיש, יש לו כבר 60 ילדים. 60 ילדים יש לו. כולם מתו. 60 ילדים. לא עלינו, היום בן אדם מאבד ילד, אנחנו כולם באלם, לא יודעים איך לאכול את זה. שניים בכלל, משפחת ססון, רחמנא לצילן, 6 ילדים הלכו, אנחנו באלם שנים כבר, לא מתאוששים מזה. היה בארץ איזו משפחה של 8 נפשות, נשרפו בתוך אוטו, כל המשפחה, אבא ואמא ו6 ילדים, אסונות שלא נתפסים בשכל. עכשיו באסון הזה במירון היה 2 אחים, פעמיים. שניים ושניים, סקנים. אבא איבד 2 ילדים ועוד אבא. אחד ספרדי, אחד אשכנזי. אז אסונות כאלה נוראים. 60 ילדים מכמה אנשים היו לו, כולם מתו. למה? לא תאמינו למה. תראו מה זה, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. למה הקדוש ברוך הוא הקפיד עליו? כי הוא לא הזמין את מנוח וצללפונית לחתונות של הילדים שלו. מנוח זה אבא של שמשון, אבל שמשון עוד לא נולד, כי הוא ואשתו עקרים. אין להם הרבה שנים ילדים. אומר בועז, ראש הסנהדרין, לא איזה תלמיד מתחיל, אתמול התחיל ללמוד פה, אומר, אני לא רוצה לקבל ממנו מתנה בגלל שהוא אין לו ילדים, שלא ישים עליי את העין שלו. למה? הוא רואה שיש לי בלי עין הרע שבט, והוא אין לו אף ילד. איך אני אזמין אותו לשמחות שלי? העין שלו יהיה עליי. לא הזמנת אותו? גם לך לא יהיה ילדים. כל השישים הלכו. עכשיו הוא זקן גלמוד, אין לו ילדים. לא נשאר מנו זכר, הוא עומד למות ערירי.
אוטוטו עומד למות הרירי, הוא רואה עכשיו גויה, לא מכיר מי זאת, בחורה חדשה הגיעה לעיר. הוא רואה שהיא מתכופפת בצורה מאוד צנועה, רק את הרגליים היא מכופפת, לא מכופפת את כל את הגב. ככה יורדת עם הרגליים ואוספת. התחיל לברר מי זאת, אמרו לו, היא באה וזה, ועכשיו זה משפחה שלו. היא הייתה נשואה לאחיין שלו. זה דוד שלו, אלי מלך. מה עושה? הוא בא אליה וזה, מביא לה שני שיבולים תבולות בחומץ. מצד אחד הוא יכול להגיד לה, את לא מתביישת, מי נתן לך רשות לבוא לשדה, מה את כותפת פה חיטים, מה באת לארץ בכלל? תחזרי לגויים שלך. יש כאלה שככה היו מתנהגים, בתוכנו, חסרי טקט. הוא בא, ביתי, נותן לה שתי שיבולים, וחוץ מזה, תבינו, זה בושה גדולה בשבילו שהיא הגיעה. כי כולם עכשיו מתחילים לדבר, מי זו הגויה הזאת? התחתנה עם האחיין של בועז. בושה נוראית. זה לא כמו היום, אנשים מתחתנים עם גויים ועוד שולחים הזמנות. מטל ומחמוד, באולמי ארמון בראשון לציון. שמע, ראיתם את זה לפני שנתיים? איזה אחת מתחתנת עם מחמוד, שולחת הזמנות. אני שמתי תמונה של ההזמנה בדף פייסבוק שלי, סגרו לי דף עם 100,000 איש. השמאלנים הארורים האלה. מה? לא כתבתי מחשימם, לא כתבתי כלום. מה כתבתי? משפט אחד. פעם היה בושה. היום גם זה כבר אין. זהו. התלוננו עליי השמאלנים, סגרו לי את הדף. התפללנו חודש, חזר הדף יום אחרי ראש השנה. כאילו הייתה גזרה עד ראש השנה שהדף הזה יהיה סגור. ראש השנה, הקדוש ברוך הוא קיבל את התפילות, בום, נפתח הדף. פתאום אחד התקשר אליי, אומר לי, מה אמרת שנסגר הדף? אני אומר, מה, סגור כבר חודש. אי אפשר, אין כניסה. אומר לי, עכשיו נכנסתי. אני פותח, חזר הדף. נס שלא יודע איך היה. אבל על מה סגרו את הדף? על זה שכתבתי, פעם היה בושה, היום אין בושה. לא היה שם שום גידופים, שום כלום. להם מותר הכל. בקיצור, אז בועז בא אליה, הוא מתנהג אליה יפה, לא מגרש אותה וכו'. בסוף הוא אומר לה, קשי אלום, הוא אומר לה, תדעי לך, אני רוצה להגיד לך משהו. את בטח חושבת שאסור לך להתחתן עם יהודים, בגלל שאת מהמון ומואב, נכון? אבל תדעי לך שהדין הזה הוא רק לגברים. הוא לא נוגע לאנשים. את יכולה להתגייר, להיות גיורת ולהתחתן עם יהודי פה. לא סתם בת. למה רק לגברים? כי גברים היו צריכים להביא להם לחם ומים לבני ישראל, כי הם נכדים של לוט, ואברהם הציל את לוט, אז אסור לך להיות כפוי טובה. אבל למה לאנשים אין גזרה? כי לא צנוע שאישה תצא לגברים ותביא להם אוכל. אם עכשיו אתה הולך ברחוב עייף, ואישה מביאה לך אוכל ושתייה, ישר מתחיל בלגן. כי הבדר אומר, כנראה מצאתי חן בעיניה. מתחילים לו דמיונות, זה לא צנוע, לכן לא הייתה עליהם תביעה. טוב, בקיצור רבותיי, הרות הזאת הוא נותן לה קלי ותאכל ותסבע ותותר, ולרות הוא נותן שני חיטים כלויות תבולות בחומץ, הוא מקרב אותה. המדרש אומר, עכשיו תשמעו טוב, המדרש אומר, ויקרא רבה למדלת, וגם ברות רבה. אילו היה ראובן יודע שהקדוש ברוך הוא מכתיב עליו, הכוונה כותב עליו בתורה, וישמע ראובן ויצילהו מידם, ראובן הציל את יוסף, נכון? הוא שכנע את האחים. אם ראובן היה יודע שהמעשה הזה ייכתב בתורה, הוא לא רק היה מציל אותו מהבור, היה מציל אותו מלהימחר למצרים, היה חוטף אותו בכוח ומביא אותו ליעקב. כי אם כבר הסיפור מופיע בתורה, שלא יהיה לי בושות. יגידו, מה עשית חצי עבודה? מה עשית בזה? כבר היה עדיף שימות עם הקרבים מאשר עם אחר למצרים. גדול המחתיאו יותר מן האורגו. מה עדיף, שילד יתנצר או שימות לפני בר מצווה ויהיה צדיק, ילך לגן עדן? עדיף שיחיה ויהיה נוצרי, מיסיונר? ברורה התשובה, גדול המחתיאו יותר מן האורגו. אז באמת, ראובן היה רץ, מביא את יוסף עד ליעקב על מגש, בתופים ובמחולות. אילו היה יודע בועז שהקדוש ברוך הוא מכתיב עליו, שיהיה כתוב עליו במגילת רות, והצבות לה קלי ותאכל ותסבע בתותר, עגלות מפותמות היה מאכילה.
היה מביא לה עגלות מלאות בכבשים. בואי, גברת, קחי. מה... למה? אם כבר מכניסים את זה לתנך, שלא יהיה לי בושות, נתתי לה שתי שיבולים. מה יגידו עליי? כן? תראו טוב. אילו היה אהרון יודע שכתוב שהוא וראה ושמח בליבו, היה עושה מסיבה. הרי משה לא רצה ללכת לגאול את בני ישראל, אמר אח שלי ייפגע. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני מבטיח לך, אני מכיר את הלב שלו, וראה ושמח בליבו. אז אם אהרון היה יודע שהמשפט הזה ייכנס לתורה, הוא היה עושה מסיבה. למה אתה עושה מסיבה, אדון אהרון? אח שלי הצעיר נבחר למושיעם של ישראל, איך אני לא אשמח? אם כבר שזה נכנס לתורה, שייכנס בסטייל. אבל אף אחד מהם לא חלם שהמעשה שלהם כזה מעשה גדול. מה יעשה מהמעשה של בועז? הוא התחתן עם הרות הזאת, נולד להם בן עובד, מעובד נולד ישי, שהיה גדול הדור. ארבעה שלא חטאו מעולם, זה אחד מהם. אף פעם לא עשו עבירה כל החיים, ישי. מישי נולד דוד, ומדוד יבוא המשיח. התקומה וההצלה של עם ישראל, בזכות מה באה? בזכות שני השיבולים האלה. שטבל לה את השני שיבולים בחומץ ונתן לה, והתנהג אליה יפה, מישהו חלם שמהדבר הזה עם ישראל ינצל באחרית הימים? זה מה שנקרא, מה שאמרתי לכם בהתחלה, שכתוב בפסוק, ואיש את קודשיו לא יהיו. כל מה שעשית בחיים עבור אחרים, עשית אך ורק עבור עצמך. נשאר לנו 5 דקות. אז ככה כתוב, תשמעו. מה יעשה אדם? חז"ל אומרים מסכת סנהדרין עמוד צדיק ח', מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח? יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. יש אנשים, יש להם ראש לתורה, אוהבי תורה, מבינים תורה, יש להם סבלנות, יש להם ריכוז, אין להם שטויות בראש, יש להם יישוב הדעת, הם חייבים ללמוד יום ולילה, בלי הפסקה. זה התכלית שלהם. עבור זה נבראת. יש אנשים מסכנים, יצא להם ראש בטטה. לא קולט כלום, לא זוכר כלום, לא מרוכז, כל שנייה הראש שלו בדאגה אחרת. עד שהוא מגיע לשיעור תוך דקה עם הכרס השמנמנה שלו, מיד נרדם. זה לא מצפים ממנו להיות הרב עובדיה. זה ברור, נכון? אחד כזה, יש עצה שהוא לומד שעה ביום, זה כבר נס. מה יעשה אחד כזה? זה לא מספיק, לומד בקושי שעה ביום ונרדם גם באמצע חצי שעה. מה יעשה? יש לו עוד קלף אחד. אלה שלומדי תורה יש להם ג'וקרים. הוא יש לו אס. מה זה אס? גמילות חסדים. להסיע אנשים, הוא כן יכול? כן. לפרסם שיעור תורה שיבואו עוד אנשים, הוא יכול? יכול. לתרום אוכל לשיעור שאנשים ישמעו שיש פיצה וסושי, יבואו פי 3 אנשים? יכול. להכין פלייר, לשלוח אותו לאלף איש, הוא יכול? יכול. אלה, זה נקרא גמילות חסדים. לחלק דיסקים, לחלק ספרים, להביא איזה מישהו שייתן דרשות, כל מיני דברים שמועילים לציבור. זה נקרא גמילות חסדים. עכשיו אני שואל אתכם, 2000 שנה בית המקדש נחרב. תראו מעשה שהיה ובזה סיימנו. פעם אחת הלכו רבי יוסי ורבי חייא בדרך ונגלה לעיניהם אדם מצורע רחמנה לצילן. העירו לו שיש לו צרעת. אם היום היית רואה מישהו עם צרעת, מה היית אומר לו? וואי אחי, נצטער, רפואה שלמה, השם יברך אותך, תהיה בריא, נכון? מה הם אמרו לו? תבייש לך. אתה לא רואה, נהיה לך צרעת מהעבירות שלך? אתה לא מתבייש לדבר לשון הרע? תחזור בתשובה. צרעת באה לך בגלל שאתה עושה עבירות. תחזור בתשובה. אכפת להם ממנו. רוצים להציל אותו, מסכן. מה אמר להם אותו אחד? כי מדומני שאתם תלמידיו של רשב"י. אמרו לו נכון. איך הוא ידע? כי בגמרא מובא המעשה המפורסם, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יוסי ורבי יהודה. יהודה בן גרים, כיס אפ. למי? לרומאים. שיבח אותם, עשו פה קשרים, עשו פה שווקים. כאילו, איך אומרים? הוא הרב שמקבל כסף מהרומאים.
תהיה הנציג שלנו פה. אז הוא פוליטיקלי קורקט. כביכול, חס וחלילה, כן, לא, שלא ניצא לנו מכשול. אבל ככה זה מובא בגמרא. בא רבי יוסי, שתק. לא רצה לשבח את הרומאים, אבל גם פחד לדבר נגדם. עזוב אותי, לא רוצה להסתבך עם השלטונות. רבי שמעון בר יוחאי, קנאי להשם, אין לו פחד מכלום. מה אתם בלבלים? רשעים ארורים, כל מה שעשו, עשו בשביל עצמם. שווקים כדי להעמיד שם זונות, קשרים כדי לגבות מס. ומה עשה רבי יהודה? הלך להלשין. יהודה בן גרים. גמרא אומרת, גרים 10 דורות עד שמתנקים לגמרי. 10 דורות. הלך, אמר, כך וכך, אמר רבי שמעון בר יוחאי, הוא לא מפחד לדבר נגד השלטונות, קנאי, דבר ככה תקיף, פנאט. מיד באו לחפש את רבי שמעון בר יוחאי להרוג אותו. לקח את הבן שלו, הלך למערה במירון, התחבא שם 12 שנה. מזה יצא לנו הזוהר, מהמעשה הזה. אף על פי שבאמת כתוב שאת הזוהר מי כתב? רבי אבא, תלמידו של רשב"י. אבל זה לא משנה, מה זה משנה? התלמיד כותב, כמו שרבי נתן כתב את ליקוטי מוהר"ן. אבל כולם מבינים שזה ספר של רבי נחמן מברסלב, כן. יצא מהפה של רבי שמעון בר יוחאי. אז עכשיו, הוא היה שם 12 שנה ועוד שנה, 13 שנה וכו'. אחר כך, הוא יצא ונשאר חי. אז הוא היה קנאי, אין אצלו חוכמות. אין פוליטיקלי קורקט. כל מה שצריך להגיד, אומר בפנים. תלמידים שלא ככה היו. We like it as it is. יש שני סוגי אנשים היום. יש אנשים מעריכים את האמת הקשה, ויש אנשים מעריכים, מתעצבנים. איך אתה אומר לי כזה דבר? מי אתה? כן. אז אמרו לו, אתה תלמיד של רשב"י. אתם תלמידים של רשב"י. אמר, נכון. אצל רשב"י אין צביעות. אומר הכל בפנים. אמר להם, דווקא הפעם טעיתי. טעיתם. חכו שיבואו הבנים שלי, תבינו שטעיתם. הגיעו הילדים שלו, כולם בני תורה. באו ככה, כובעים שחורים, ציציות, גמרות ביד. הוא רואה כל הילדים שלו בישיבות הכי טובות. אומר, רגע, לא יכול להיות שמרשע כזה יצא כאלה ילדים, הוא יש לו צרת והם כאלה צדיק. משהו פה לא בסדר. אז אמרו לו, אמר לילדים, מה עם אבא שלך יש לו ככה צרת וזה? אמר, הבן הקטן, אומנם כשם שאדם נענש על דיבורים אסורים, כאילו לשון הרע, כך הוא נתבע על מצבים שבהם היה ביכולתו לומר לזולת מילת עידוד שתשיב את נפשו ולא עשה זאת. וכל שכן, אם יכול היה להוכיח את זולתו ולא הוכיח, קבל צרעת. הוא כמו אחד שמדבר לשון הרע ורוצח אנשים. אותו דבר. אתה עומד ורואה מישהו מדבר בקדיש ולא אומר כלום, אתה נחשב אחד שרוצח אנשים עם הלשון שלך בלשון הרע. זה מקבל צרת וזה מקבל צרת. אבל חכו. בתהילים כתוב, תהילים למתת פסוק ג', נעלמתי דומיה, החשיתי מטוב, וכאבי נעיקר. פירוש, בגלל שנעלמתי דומיה, לא הוכחתי את אלה שהיו צריכים לשמוע תוכחות, איך השיתי מטוב, שתקתי במקום לפזר את הטוב של השם בכל מקום, יכולתי לומר מילה טובה ולא עשיתי זאת, התוצאה המרה והבלתי נמנעת, כאבי נעקר, עקור, גמרו אותי משמיים, ייסורים קשים ומרים באו עליי, כל הצרות והבעיות שיש לנו זה בגלל הדבר הזה. למה? ואהבת לרעך כמוך זה זה. מה ששנו עליך, אל תעשה לחברך. אם מישהו עושה לך משהו שאתה מאבד את העולם הבא שלך בגללו. אתה מוכן שיעשו לך כזה דבר? לא. אז למה אתה עושה לאחרים? בשני מילים היית משתיק אותו. בשני מילים היית משכנע את העשיר לתמוך בישיבה. בשני מילים היית משכנע את האכזר לתת גט לאשתו. אף אחד לא אכפת לו. תסבול 20 שנה, מסכנה. מה מסכנה? מה? כתוב שאנחנו צריכים למנוע עוולה בעם ישראל. זה הכוונה שלי, לא לראות עוולה ולשתוק. עכשיו תשמעו דבר מזעזע. כתוב במדרש כל יום, זה אומר רב יונתן אייפשיץ. מה זה שנאת חינם? שנאת חינם שעבורו בית המקדש לא נבנה כבר 2000 שנה. שנאת חינם, ביערות דבש ככה כתוב דרוש יהוד, שנאת חינם הקיימת בעולם היא שנאת חינם של נפשות.
נפשות, מה פירוש? יכולת להחזיר אותו בתשובה ולא החזרת. יכולת להציל אותו מעבירות ולא זה. יכולת ללמד אותו תורה, יכולת לתת לו דיס, יכולת להזמין אותו לשיעור ולא עשית. על זה דנים אותך בשמיים שיש בך שנאת חינם ואין בך אהבת ישראל. אהבת ישראל זה למנוע מיהודים לעשות עבירות שיאבדו את העולם הבא שלהם. זה אהבת ישראל, כל השאר זה בלבולי מוח. תאהב את הרשעים, השם אוהב את כולם, בלבולי מוח, זה הכל שקרים. אהבה אמיתית ליהודי, אתה רואה שהוא עומד להתחתן עם גויה ואתה סוגר אותו בחדר. כמו שעשה רב עזרא, רב ציון לוי, הרב של פנמה. בא אליו איזה אחד בחוצפתו, אומר לו, כבוד הרב, תן לי ברכה, אני מתחתן עם קריסטינה הלילה. אומר לו הרב, כנס למשרד, נשתה קצת לחיים. דחף אותו למשרד, סגר את הדלת, נעל. חכים לו באולם, הגויים בפנמה. דופק על הדלת, מה זה כבוד הרב, הלימוד, דרכי הדרכי נועם, דרכי אחותך דרכי הדרכי נועם. דרכי הדרכי נועם. סגר אותו שם עד הבוקר. אני יכול לתת לך להשמיד את הנשמה שלך לעד ולעולמי עולמי, ועוד אתה מצפה שאני אתן לך חיבוק ויעשה איתך סלפי? כבוד הרב, אולי תבוא להגיד מזל טוב בחופה. אנשים עד כדי כך שותים. אתה יודע, לפעמים אנשים שואלים אותי שאלות, אני לא יודע לרגע אם זה בדיחה או אמיתי. פתאום אני רואה שזה אמיתי. הם לא יודעים הלכה מינימום של... אתם יודעים, הרב הזה, שהשם, אני אומר לך, זה דבר כזה, היו 20 בכל פנמה שהתחתנו עם גויות. הוא אמר, מי שהתחתן עם גויות לא ייכנס פה בקהילה, אין בר מצווה לילדים, אין כלום. לא מקבלים גיור, כלום, אין. הוא בגד בהשם, הוא לא ידרוך פה. ככה זה אצל כל החלבים דרך אגב, לא מקבלים גרצה, כלום, לא פותחים פתח למסחרה. אפילו שיש גרים אמיתיים, עזוב אותי מזה. זה מביא תהי, הוא מביא תהי, עזוב אותנו מזה. אנחנו שומרים על עצמנו. ביום שהוא נפטר, היה אורי כאן, כל ה-20 האלה שהתחתנו עם גויות, גרו באיזו שכונה יוקרתית ליד המים, בצונמי, אורי כאן, 20 בתים שלהם עפו באוויר והתפוצצו. כל ה-20 בתים של ה-20 האלה שהתחתנו עם גויות, ביום של הלוויה שלו אחרי צהריים, רק הוא הגיע לבית דין של מעלה, השם פיצץ להם את כל הבתים, הכל עף ברוח. זה מעשה שם, ואני הייתי בפנמה, סיפרו לי את זה כמה אנשים שם בקהילה. זה המעשה הגדול שהיה שם אי פעם. נס שראו בעיניים. הגיע לבית דין של מעלה, לא עברו כמה שעות, השם נפרע מכל אותם בוגדים. אומר רב יונתן אייפשיץ, בשעה שעם ישראל עונים על ברכת מחיי המתים של השליח ציבור, אומר הקדוש ברוך הוא, מי מן הבנים שלי רוצה משהו בשבילי? איך המניין הראשון בארץ בנץ? בארץ, הנץ, המניין הראשון? מיד נכנסים מלאכי השרת לרקיע השביעי לפני כיסא הכבוד, ומביאים דיוקנם תמונות של כל היהודים בעולם שעסוקים בזיכוי הרבים. זה מחזיר בתשובה, זה עושה שיעורים, זה מלמד דף יומי, זה מחלק דיסקים, זה מתיר עגונות, כל אדם בתחום שלו, כן? מי, ואומרים, מי הוא אלה שרוצים, שרוצים בטובתי? משהו בשבילי. למה הקרוז הזה יוצא במחיי המתים? לפני הקדושה, איך שמתחילים לקדישך, נכנסים המלאכים, יש עוצרים בשמיים, נכנסים המלאכים, כל אחד מביא איתו תמונה. ראובן, שמעון, יעקב, כל אחד מביא איתו תמונה. מה? כי אומר, מי הוא גדול ממחיי המתים? מי היו מחיי המתים בהיסטוריה? אליהו הנביא ואלישע, תלמידו. שניהם החיו את המת. מת היה גמור והחיו אותו. יחזקאל החיה שבט שלם, שבט אפרים. אלפים של גופות 700 שנה היו בשמש, חזון העצמות היבשות, קמו כולם לתחייה. הם יחיו אדם או אנשים לפרק זמן מסוים, אבל מי שמחיה את נשמתו של חברו, של רעהו לעד ולעולמי עולמים, בזכותך הוא קיבל עולם הבא, היה מחלל שבת, הפסיק. אז עכשיו חיברת אותו חזרה להשם. אז אתה יותר גדול מאליהו ומאלישע ומיחזקאל שיחיו לכמה שנים. אבל אתה יחיית את נשמתו לעד ולעולמי עולמים, לכן מכריזים עליך כל יום בשמיים במחיי המתים. זה דבר יותר גדול מזה.
אמרתי לכם, כל מה שאתה עושה לאחרים, אתה עושה בשביל עצמך. נסיים בסיפור שקרה לי פה לא רחוק מפה. אתם בטח מכירים את בלה, יש לה גני ילדים? יש לה בת אורלי, שתהיה בריאה צדיקה רצינית, שנשואה לאחד האנשים הכי צדיקים בכדור הארץ, שחר שמאי, שעל כף ידי אני יכול לספור כמה כאלה יש בכל כדור הארץ. אין אהבת השם ונתינה לשם שמיים, כמו שיש לבן אדם עם הלב הכי נקי הזה שיכול להיות, קשה מאוד למצוא. הבן אדם הזה בדרשה אחת שלי, התהפך 180 מעלות, גדל בלס וגאס, לא ידע כלום, חזר בתשובה בשיעור אחד, נדלק כמו לפיד, ומאז הוא עסוק רק לשם שמיים בהצלת נפשות. יום אחד הבת של בלה אומרת לי, אנחנו רוצים לעשות שיעור, יש לי הרבה אנשים שמכירים, חילונים, חילוניות, בגן של אמא שלי, בלילה. נשים כיסאות, יבואו מלא חילונים, תבוא תיתן דרשה. בסדר. באתי לשם, עשיתי דרשה, בסוף הדרשה באה לי בחורה בת 20 ג'ינג'ית, ממוצא רוסי, אמריקאית ממוצא רוסי. אומרת לי, אתה מהישיבה במונסי וזה, אני רוצה בחור ישיבה, אולי אתה יכול לעזור לי עם שידוך. אמרתי לה, אין בעיה, תרשמי את כל הפרטים שלך, ונבדוק, נהיה בקשר מהרב שלך, וזה נסדר. אחרי איזה 3 חודשים בערך, עוד פעם הזמינו אותי, לאותו מקום. אמרו לי, הפעם אנחנו רוצים שתבוא עם המחשב, עם המקרן, תעשה הרצאה, כמו בסמינר, שקופיות, הוכחות. אמרתי, בסדר, אני מגיע לשם, אני מחבר את הלפטאפ, את המקרנה. עכשיו אני רואה, יש קבוצה גדולה של חברים שלה, חברות שלה, שלה של אורלי הזאת, חברות שלה. מה אני רואה? אני רואה שהג'ינג'ית הזאת לא באה פעם. כולם באו חוץ ממנה. אז אני אומר לה, חברה שלך, הג'ינג'ית הזאת לא באה פעם. אז היא אומרת לי, כן, וואי, איזה מעניין, אתה זוכר אותה? אני אומר, כן, דיברה איתי על שידוך וזה. היא אומרת לי, היא בדיוק התחתנה. לא עברו 3 חודשים. אמרתי, מה, התחתנה? אומרת, כן. עכשיו יש לה את השבוע של 7 ברכות. פתאום היא אומרת לי, אתה רוצה לשמוע איך היא התחתנה? נהייתי סקרן. מה זה, איך היא התחתנה? הכירה בחור, יצא לפגישות, הרימו לחיים, והתחתנו, לא. איזה שהיא שאלה אותי כזו שאלה, אמרתי, כנראה יש דברים בגו פה. במילא יש לי עוד כמה דקות להתארגן, ספרי! היא אומרת לי שהיא באה לפה, מההורים שלה מרוסיה, לא היה להם כלום, חסרי כל. הם רצו להכניס אותה לישיבה, הישיבה פה זה $1,000 בחודש לילדה, לא היה להם גרוש. אמרו להם, יש פה איזה ארגון של רוסים, אוספים כסף מעשירים ומממנים לעניים ללכת לישיבות. לכו תמלאו את הניירות, אולי ימצאו לכם ספונסר. הלכו לארגון הזה, ראו באמת שהם עולים חדשים לאמריקה, אין להם כלום. אמרו, אל תדאגו, נמצא לכם מישהו. מצאו להם מממן, חילוני רוסי ממיל בייסון בברוקלין. מיל בייסון, אחד, עמיד, גר שם באיזה בית יפה וזה. המממן הזה מימן אותה לישיבה הרבה שנים, והיא חברה שלה בכיתה. היא אומרת לי, כסף לסוכריה על מקל אף פעם לא היה לה אפילו. לא היה להם כלום. כזה עוני. אומרת לי, עכשיו אחרי שהיא דיברה איתך למצוא לה שידוך, היא הלכה לאיזה מקום, אני לא זוכר טוב את הפרטים, אולי איזה ספרייה, לא יודע איזה מקום, ובא אליה איזה מישהי, מכנסיים קצרים, חולצה קצרה, חילונית לגמרי. היא אומרת לה, אני עוקבת אחריך כבר כמה דקות, שמתי לב שאת דתייה, נכון? כן. אז היא אומרת לה, אני, יש לי הרגשה שיש לי בשבילך שידוך. אז היא אומרת לה, מה שידוך? כאילו, רואה איך היא לבושה. היא אומרת לה, אני מאוד חרדית, אני דתייה, אני רוצה להתחתן עם בחור ישיבה. או! מצוין! אח שלי, בחור ישיבה, היה במונסי, בור שמח. עכשיו הוא מחפש בחורה מאוד דתייה, יש לי הרגשה, אתם ממש מתאימים. איך עכשיו היא תצא ממנה? טוב, הנה הטלפון של הרב שלי וזה, תיצרו קשר. טוב, התחילו לדבר. מתברר שיש על מה לדבר. קבעו להם פגישה. פגישה, 2, 3, 4. כל זה ב3 חודשים, מהפעם הראשונה עד הפעם השנייה שבאתי. יצאו כמה פעמים, איך אומרים? כמו כפפה ליד. עכשיו צריכים להרים לחיים. קובעים להם לבוא להכיר את ההורים של החתן. נותנים להם כתובת, והם עניים מרודים, אז הם צריכים לבוא בקאר סרוויס. נותנים לנהג את הכתובת, הוא מביא אותם, הם רואים איזה וילה יפה שם בברוקלין, נכנסים לבית, תוך כדי שבאים הרבנים וכולם,
התחילו לספר ולדבר, מה התברר? שאבא של החתן זה הבחור ששילם עליה 18-16 שנה את הטוישן לישיבה, את שכר לימוד. 16 שנה הוא משלם עבור ילדה אלמונית שתלך לישיבה, לא יודע מי זאת. והקדוש ברוך הוא גלגל שמכל העולם זאת שהוא גידל והציל את נשמתה תהיה הקלה שלו. אחרי כזה דבר, יכול עוד להיות שאלות על הקדוש ברוך הוא, אם הוא מנהל את העולם או לא? מי את שוטה שעוד יפתח את הפה אחרי כזה? עכשיו תבינו, אני יושב מול 100 חילונים וחילוניות, והם שומעים שהיא מספרת לי את הסיפור. יושבת פה בקהל, ואני מסדר את המצלבה, את המקרן, ואני אומר להם, נו! אתם צריכים הוכחות שיש בורא לעולם! כולם צעקו, לא! לא צריך סמינר. מעשיך, יש לי כאלה עשרות סיפורים. שמתי לכם פה את הספר שלי על המדף, שם יש 20 סיפורים דומים שקרו איתי במשך השנים, עם שמות, אנשים, ניסים שאי אפשר להאמין, שיכול להיות כזה דברים של אחד למיליארד. אין זה. ואני אספר לכם מעשה שהיה איתי ועם עודד. עודד חבר שלי מגיל 16, גדלנו בתור ילדים. עכשיו פעם ראשונה ראיתי את הבן שלו אחרי הרבה שנים. אמרתי לו, אתה זוכר שאנחנו הכרנו, היינו יותר צעירים מהילד. ככה גדלנו, יום אחד אני באתי לאמריקה, ואני לא ידעתי שהוא גם בא לאמריקה. בשבוע שאני הגעתי, הוא גם הגיע. שנינו לחוד, ואיפה פגשתי אותו במנהטן? בתוך 20 מיליון איש. השם מיד הפגיש אותנו פה. אחר כך אני הייתי עושה פה שיעורים, הוא בא ועוד כמה חבר'ה מהריל אסטייט, ונהיה פה מהפכה, והרבה חזרו בתשובה, היה פה ימים של הפגזות ושיעורים, משהו מדהים. הרבה מאלה שאתם רואים אותם רבנים היום, מהשיעורים שלנו, אלון יספר לכם. בקיצור, יום אחד אני נוסע עם אשתי ושתי הילדים הקטנים שלי לארץ, אחד בן שנתיים והשני תינוק. בארץ, בדרך חזרה, את מי אני פוגש? אדון קלימי. אני רואה אותה בשדה תעופה. אני אומר לו, מה אתה עושה? הוא אומר לי, אני חוזר עכשיו לאמריקה. אני אומר לו, תראה מה זה. אני קניתי כרטיס לחוד, אתה קנית כרטיס לחוד, ושנינו באותה טיסה. אני אומר לו, וואלה, איזה קשה לי עכשיו עם שתי התינוקות, 500 איש בטיסה. אני אומר לו, וואלה, אולי הקדוש ברוך הוא ירחם עליי, שהכיסא שלך יהיה ליד שלי. תוציא את הכרטיס. הוציא את הכרטיס, אני והוא אחד ליד השני. החזיק את התינוק. אתה זוכר את זה או לא? כל הטיסה החזיק אותו. לא הייתי יכול להחזיק שניים. הקדוש ברוך הוא מדבר איתך ברמזים ברורים. הבעיה שלנו, עיניים להם ולא יראו, במקרה שלנו גם זיכרון שלא עובד. אחרי שעה שוכחים את הנס. זה מה שחזל אמרו, אין בעל נס מכיר בניסו לצערנו הרב. תרגל, חוזר לשגרה. יהי רצון בעזרת השם שנעבור את חבלי משיח בשלום, נתחזק בתורה, ביראת שמיים, תיקון המידות, להרבות בחסד וצדקה, בעזרת השם, תחזקו גם את המקום הזה, מקום נחמד, למה שיהיה תורה פה יותר, יותר טוב לכולכם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר.